כל מה שאתם רואים כאן, אמצעי לחימה, טילים, מטענים, RPG'ים, אלה דברים שנמצאו על ידי צה"ל. משם תכנן כוח רדואן לפשוט על אזרחי ישראל, להרוג אותם ולחטוף אותם. אנחנו מחסלים את ארגון החיזבאללה בדרום לבנון וגודעים את הזרוע שלו, רדואן, לאורך כל קו המגע. מה שנעשה כאן זה ביטוי למשמעות של החזרת תושבי הצפון אל בתיהם בביטחון. אנחנו משנים את המצב הביטחוני מתחילתו ועד סופו. אני מברך את לוחמי צה"ל ומודה להם. הם מפגינים בפעולתם תעוזה, נחישות, התמדה ומסירות גדולה מאוד. הם מסוגלים להגיע לכל מקום, מסוגלים לפעול בכל גזרה ולבצע את כל מה שנדרש על מנת להקנות ביטחון לאזרחי ישראל. אשרנו שאלה הלוחמים שלנו ואשרנו שאלה המפקדים שלנו, מהממ"מים בשטח, עבור לאלוף הפיקוד ועד הרמטכ"ל. כל הכבוד.